יש לה שאלה. מה השאלה? כשמפחדים מנבים אותה מגיל... קוראים לי אלכס גביה, ואני מצייר בחוג של ציירים בבית הבחושי פעם בשבוע, ואנחנו מארגנים היום פגישה עם מועדון העברים בחיפה כדי להסביר להם את הציורים שלנו שאנחנו מציירים. למה אנחנו מארגנים את הפגישה הזאת עם המועדון העברים? יש לי אח שהתעבר בגיל 36-38. הוא ראה עד אז בסדר גמור. בעקבות מחלה שנקראת RP, הוא קיבל את המחלה והתעבר, ומאז הוא כבר, היום הוא בן 72, מחצית מחייו הוא לא רואה. בפתיחת התערוכה אנחנו לקחנו אותו ועברנו על הציורים באמצעות המישוש והסברנו לו את הצבע, את הצורה בתמונה, את הגוונים השונים שמשתלבים בתמונה, את גודל התמונה, את אופי הציור וגם את הנושא שמציירים אותו. והוא התפעל מאוד מהחוויה הזאת של הציור, של התערוכה, וביקש שנארגן פגישה משותפת לכל מועדון העברים שהוא נמצא בו בחיפה. ואני אמורה לציור של הסדנה בבית הבחושי שמציירים בה אנשים לאורך זמנים ארוכים. התכנסנו כאן אחר הצהריים המיוחד הזה כדי לחוות את העבודות בצורה קצת שונה, למרות שהראייה שלכם היא פחות טובה וקשה לכם לראות פרטים, ולפעמים אתם רואים מה קורה בצל. אנחנו ניתן לכם חוויה משותפת של הציורים. כל מי שרוצה לדבר על העבודה שלו ומרגיש נוח בדיבור, יעמוד ליד העבודה שלו, וכל שלושה אנשים יהיו מול העבודה באותו רגע. אתה חתיר, הנה מסריטים אותנו. תסתכל לכאן. מי מסריט? אני לא יודעת מי האדון. מתל אביב הקהילתית ממבט כרמל. איזה יופי. אני עושה לכם כתבה. באמת? רגע, תביא את מיכל. תהיה בטלוויזיה. מיכל כבר צילם, נביא את מיכל. תהיה בטלוויזיה הקהילתית הכתבה. אלכס. אוקיי. אז גם אתה, אלכס, תיכנס. הנה, אני מצלם את כולכם. כולכם בתמונה. יופי, אתה יכול להתחיל. איזה יופי. כל הכבוד. אני איילה, אני ה... את הפסיכולוגית שלהם. אני אהיה הפסיכולוגית שלהם. איזה קבוצה מקסימה. ערב טוב לכם. ערב טוב. אתם עומדים מול התמונות שלי, של אלכס גביה. זה הציור. אני אח של חיים, ויש לי הכבוד והעונג שתשתפו איתנו פעולה על ידי מישוש של התמונות, וככה תקבלו את ההסבר מה הנושא של התמונה וגם מה מצויר בה. מי רוצה למשש? את רוצה למשש? כן, בתיה. איך קוראים לך? בתיה. אני לוקח את היד שלך ומעביר אותך על הסורגים. את מרגישה את הסורגים? לכל האורך. עוד ועוד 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 סורגים. עכשיו אני לוקח אותך על הגזע עץ, תסתכלי, זה גזע עץ. את רואה? כן. מרגישה אותו? כן, כן. תסתכלי איך הוא פורץ את הגדר ועולה כלפי מעלה. אוקיי, עכשיו את הולכת לשער. זה האבנים של השער, הן מסוטטות בצורה מרובעת, וזה השער שיש בו פיתוחים, אז אני לא כזה אומר גדול, בצורה מאוד מאוד יפה. פה למעלה יש שני עציצים, ב-2
בצורה של עם צמח הגרניום האדום. את מרגישה את הפרחים? כן, כן. הנה, גם פה. גם פה, נכון. וגם פה. גם פה, נכון. מרגישה? כן, כן. הם בצבע אדום. כמו האודם שבציפורניים שלך. כן. בדיוק. פה למעלה זה השמיים. כן. זאת כל התמונה. איזה יפה. כל הכבוד. אתה אומן. את רואה? ממש אומן. אנחנו באגודה למען העיוור, מאוד מאוד חשוב לנו כל נושא התרבות. אחד הדברים, יש לנו חוג ציור, ולכן מאוד מאוד חשוב שאנשים שלנו כאן יראו ויחוו מגוון גדול יותר. כמו כן, יש לנו סרטים מונגשים שאנחנו יחד עם הספרייה בנתניה, אנשים שלנו חווים את זה. ומחר בערב, למשל, יש לנו הצגה מונגשת בתיאטרון הצפון, שאנחנו מגיעים קודם, עולים על הבמה, מרגישים, חשים את התפאורה, מדברים עם השחקנים על מנת לזהות את הקול שלהם אחר כך, ואחר כך חוזרים למקומות, מקבלים אוזניות לא לרפליקה, אלא על מנת שיתארו לנו מה קורה על הבמה, ולכן אירוע כמו כאן הוא פשוט מבורך, במיוחד שזה קשור באחד האנשים שלנו, שאחיו כאן צייר, אז זה אפילו נותן לנו מימד אישי. אנחנו נמצאים בחוב הגפן 32. יש לנו שם מעין מתנס לפעילות שעות פנאי. אנחנו עוזרים לאנשים בהתמודדות עם תהליך אובדן הראייה. יש לנו עובדות סוציאליות שיכולות להעביר את כל מסך הזכויות, ייעוץ, עזרה, תמיכה, כל מה שידרש. יש לנו כ-170 מתנדבים מדהימים שמגיעים, עוזרים לאנשים, מלווים, אם בבתים, אם אצלנו. אנחנו לא היינו יכולים לעבוד ללא המתנדבים שלנו. יש לנו מערך של עזרי ראייה, ואנחנו נשמח לכל עזרה של אנשים שנדרשים לעזרה, שרוצים לבוא להתנדב. יש לנו מגוון פעילויות מאוד גדול, כולל אנחנו מאוד פעילים במעורבות חברתית בבתי הספר. תמשש, הנה, זה הבחור, זה הראש של הבחור, פה זה היד, כאן יש לו עיפרון, הוא עושה שיעורים, זה אמור להיות פה, זה הנייר, וזה השולחן. איזה יופי. הנה, עם הרגליים. כל הכל, כן, כן, כן. וזה הרגל שלו. זה באפריקה, עושה שיעורי בית. זה מין... זאת רבית. עכשיו, רק רגע, אני מצלם אותך, אני עומד מולך ואני מצלם אותך, ואני רוצה לדעת איך קוראים לך. תגיד, איך קוראים לך, שואל אותך. שלמה. ומאיפה אתה? מחיפה, נווה שאנן. ואתה חבר במועדון? כן, כן. ותיק, מהמייסדים. אתה מהמייסדים. בשנות ה-90. אתה צייר? לא, אני מצלם לטלוויזיה הקהילתית. אני עושה סרט על הביקור שלכם בתערוכה. בשמחה, אין לי בעיה. ותגיד לנו מתי זה יהיה. כן, אני גם נהנה מהפעילות של האגודה, אני פעיל. כן, הוא שואל על התערוכה, אני עושה. כן. מארגן חוגים ומסביר ומשתתף הרבה. כן. איזה חוגים למשל? שואל אותך איזה חוגים. התעמלות הרבה. התעמלות. גם על מזרון, גם על הכיסא. מחזק אנשים בהם, מדברים דברים קונסטרוקטיביים על כוס קפה, הוגה. כן. אני בא לחזק אחרים. את האמת, אני... כן. הייתי פעיל, הייתי סוחר, הייתי עצמאי. אבל אני לא מתעצל לבוא, יש כאלה שמתביישים לבוא למועדות בזה. אני בא ומחזק אחרים שיבואו. זה נחמד סך הכל. מיכל מדריכה, מנהלת. מיכל דדון. יש לנו מדריכה אחרת, הדסה. כולם מתנדבים ותורמים, אז גם אנחנו באים לחזק את החבר'ה. כמה שנים אתה כבר לא רואה? הרבה שנים. הרבה? כמעט 20 שנה. אבל עבדתי, ראיתי הרבה שנים גם. כן. עבדתי, קראתי. אני תמיד עושה שמח במסיבות, שער ו... כן.
כן. יופי. תודה רבה. קלטת משהו או רק תמונה? לא, לא, אני כל מילה שאתה אומר, אצלי במצלמה, יושב. כן, יגידו. אתה תוכל לראות את הסרט, אבל אתה צריכה לשמוע כל מה שמדברים. תודה רבה, כן. ויש תמיד שומעים. שומע טוב, מקשיב בעניינים הרבה ברדיו טלוויזיה. פעם עשיתי מן תערוכה קטנה, אני במקור יהודי דתי מסורתי. בנווה שאנן עשיתי את הערוכה קטנה בבית אצלי על דברים עתיקים, ספרים עתיקים, כתובות, תעודות של 200-300 שנה כתבי יד וזה. כן. איך אומרים שורשים? כן. יש לי הרבה. מרגישים אבל את ה... אבל מה זה? אתה רואה פה הילד. זה התינוק. ויש לה מטפחת. ופה הממסה, ופה פרחים של הבת של הממסה. מרגישים את זה, נכון? בטח. רגע, אלה הפרחים? כן, מרגישים אותם, כן. הנה הפרחים פה. כן, נכון. פרחים אדומים על רקע ירוק. ועל הראש יש לה גיגית. גיגית עם מים, עם פיתות, עם מה? בוא תרגיש, חיימקה. אה, נכון. מרגישים את הציור. הנה. כן, הבליטות מרגישים את הזה. את רואה פה? כן. בטח. מאוד יפה. בואי תראה. עוד לא, תכף נהיה, מי מסביר עלייך? זה שלך. בסדר, אנחנו מגיעים. טיול ארוך זה טוב, נטייל. בריא. כן, נכון? כן. פה היינו, נכון? כן. אתה רוחה יפייפייה. כן, מאוד יפה. יפייפייה. זה כיף שיש הובי כזה ש... תגידי, מה יש לעשות לפנסיונרים? טוב שהם עושים את זה. לא, צריך להיות גם מוכשר. אני יותר בעשייה מעשית. כן, אתה באדמה, איש אדמה. לא, אני אגיד לך זה לכל... יש פה איזה 15 מילים. באמת? וכל אחד בצבע אחר. זה הקפישון וזה המעיל. וזה עוד קפישון, וזה עוד מאיר. ככה זה יורד? ועד פה. ועוד פה, ועוד פה, ועוד פה. והכל, כל התמונה זה... בגדים. בגדים בכל הצבעים. מקורי מורכב. כן, מאוד יפה התמונה. מאוד מיוחדת. מאוד. זה הסירה השנייה. לא תאמין, אבל פה יש שני פחי זבל על הסירה. וזה אמיתי? כן. ופה החורשה, פה יש עצים, עלים, ועוד עלים, ועוד עלים, ועצים. ופה המים. ופה המים וההשתקפות. זה השתקפות של סירה אחת, וזה השתקפות של סירה אחת. ופה צמחייה, אני רוצה שתרגיש. עכשיו אני מביא במצב אמיתי שאתה... כן, ממש כך. עכשיו, היא זה מאקרים. זה יפה מאוד. מאוד יפה. ממש יפה. הנה. אני לא מכיר. יש צבע שמן, יש צבע אקרים. יש אקוארל שזה צבע מים. אתם מקסימים. רגע, את מאבדת את הקבוצה. נכון. רגע. היי. אל תשאירו חברים בצד. לא, למה לא? הנה, אני רואה. אתה רואה, יודעת שאתה רואה. האם רואים אותי, מה אתה חושב? כל הכבוד. הבנתי. עכשיו מי לא שם, לא ראינו? בואי. אתה יודע מי לא ראינו? מי? לא. אני חושבת שאת, שמה יש תמונות שלה, עכשיו אני נזכרת. שמה יש תמונות שלא ראינו. אצלה ראינו? כן, כן. לכן, את נותנת היד? כן. היא בידיים שלי. איזה בטוח, יש לה ביוליה. מקסים. אומנות.
כן, רעיון נהדר. אתם יכולים לעלות, אבל כן. הנה, פה יש תמונות שלא הסבירו. זה מאוד. פה הפנים שלה. רוצים לבחור מה לצייר. הם בעצם בוחרים מה שקרוב לליבם. נכון. אם למשל הם רוצים לצייר על נושא של מדינות רחוקות, או פנטזיה להיות במקום אחר, אז זה למשל האפריקאיות שאתם רואים. נורא יפה, ציור מקסים. כאן זה הגבות, זה העיניים. היא תראה את עצמה כאילו? לא, לא. אף, פה, צוואר. השיער כאילו בלונדיני. יוליה היא ציירה פה משהו שהייתי קוראת לו, זה הבגד. הוא בכחול כהה. וכאן בפנים, בתוך הגוף שלה ובתוך הבגד, התינוק. שהוא עוצם את העיניים ומרגיש שזה המקום הבטוח שלו, והוא יכול לסמוך לגמרי על אימא. ציירתי שתי סירות שהן מאוד מאוד ישנות ועומדות להתפרק. זאת סירה אחת, אתה מרגיש? כן, בטח. היא ארוכה, מאוד גדולה, זה הגודל שלה. וזאת הסירה השנייה על ידה. אתה רואה? אתה מרגיש את הקווים? כן, אבל למה היא ככה בשיפוע? כי ככה היא עומדת. היא עומדת, פה יש לה עץ שמעמיד אותה, שהיא לא תשקע. מה, היא בבנייה? לא, היא בהריסה. יש המון חלודות, אתה מרגיש את החלודה? כן, כן, בטח. בצבע של כתום, צהוב, חום. פה למטה היא שחורה לגמרי מרוב חלודה, ופה ישנם ארבעה ציפורים. שתיים, וזה שלוש, וזאת הרביעית. יפה. ופה הם מנחים על החול של שפת הים. זה של דגים או... לא, זה לא של דגים, זה ציפורים. אוקיי. זה ציפורים, וזה הים. אתה מרגיש? כן, אז רגע, זאת הסירה. זאת הסירה, נכון מאוד. וזאת הסירה השנייה. וזאת הסירה השנייה. וכאן הציפורים. יפה מאוד. וזה החול. יפה מאוד, כל הכבוד לך. כל הכבוד.